אקשן. עכשיו אני אצא קודם כל הסתכלות כללית, לראות בעצם אם יש איזושהי בעיה כזו או אחרת. בגלל שמדובר על גפה תחתונה, אני ניגש ישר בעצם לרגליים. אז הסתכלות קדימה מלפנים, אם אתה יכול מעט להרים את החולצה רק שנראה בדיוק, וגם טיפה את החולצה שנראית קו המוטר. יפה מאוד, מסתכל, רואה שהכל בסדר, קו אותו גובה, מעולה אתה יכול להוריד. אני פה שיראו. מסתכל על קו ברכיים, על הגובה, רואה שהם באותו הגובה ושהכל בסדר, אין הבדל בנפיחות או מסת שרירית. הולך לאורך השין, אני יכול לבקש בבקשה שתוריד כפכפים. מעולה, מסתכל בעצם על האצבעות, רואה שאין להם איזו מודיפיקציה כזו או אחרת, ושאין להם איזשהו קיפול. מעולה, זיו, אתה יכול בבקשה לעמוד על הצד עם הפנים אליי עכשיו. יפה מאוד, אז אני בעצם בודק, אני יכול לגעת? בודק פה בעצם את האגן, לראות שאין פה איזה יותר מדי posterior tilt או anterior tilt, וזה נראה מעולה. אני מבקש ממך טיפה להרים את המכנס. איזה בדיקה מקצועית, סחטן. תודה. בודק מסת שרירית, רואה שהכל תקין, שאין שקעים או פציעות, אין הייפר אקסטנשן בברך, אני לא רואה את הברך השנייה אם אני מסתכל מהצד. שוב יורד לאורך הפיבולה, מסתכל על הכף רגל. זיו, אתה יכול לעשות הצדה קצת אחד קדימה, שאני אראה את הכף רגל השנייה, מעולה. מסתכל לו בעצם על הקשת, זה נראה שסך הכל תקין, שאין לו איזה פלנס קאבוס או פלטפוס, מעולה, זהו. ורק אם תוכל להסתובב עם הגב אליי, יפה מאוד. שוב מסתכל בגלל שמדובר בברך ומדובר על רגל ימין, אז אני אסתכל פה על השקע האחורי, רואה שאין בעצם איזה מודיפיקציות, כתמי שטפי דם, עיוותים בעור כאלה ואחרים, הכל נראה תקין ומעולה. מעולה. טוב, זהו, אז עכשיו אני בעצם רוצה לעשות לך בעצם בדיקה פונקציונלית לברך, כדי לראות את התפקוד שלך. אוקיי. קודם כל, הרגל הבריאה, שזו רגל שמאל, על רגל אחת. כמובן שאם אתה מרגיש חוסר יציבות, אתה יכול להישען על הקיר, אני אעמוד לידך. נראה מעולה, יפה מאוד, אתה יכול להוריד. ועכשיו אותו דבר, על רגל ימין, אני כאן לידך. אם אתה מרגיש חוסר יציבה, כן, יפה מאוד, אתה יכול להוריד את הרגל. עכשיו אני רוצה שתעשה את זה שוב, יפה מאוד. להרים. וכן, תרים את הרגל. אוקיי, יפה מאוד. אז אפשר לראות שיש טיפה, אתה יכול להוריד, טיפה קושי ביציבה כמו שתיארנו ברעיון. מעולה. אז עכשיו אני רוצה שקצת תלך ככה עד לדלת ותחזור, אני אסתכל בעצם על הצעדים שלך, תלך לאט, בדיוק, יפה מאוד. יפה מאוד, לא רואה פה איזה פיצוי או איזה סירקומדקס. נראה הליכה תקינה, גובה האגן. אתה יכול טיפה להרים את החולצה שנראה את האגן. מעולה, אין פה איזה בעצם קריסה כמו טרנדלרבורג. נראה מעולה, זהו, אתה יכול לחזור לפה. עוד בדיקה אחת, ראוד 2, ואנחנו נסיים את החלק הזה, בדיוק מתקדמים. אני רוצה בעצם שתעלה על המדרגה, כמובן שאם אתה מרגיש לה בנוח אני כאן עם היד. רגל, קודם כל ברגל שמאל, שהבריאה שזה. זה שמאל, ברגל ימין. תעלה עכשיו עם רגל ימין. אוקיי, מעולה. זה לא שאני לא מצליח, כמו שיש הבדל בעצם. כן, יש הבדל. אתה יכול לעשות את זה שוב, לעלות עוד פעם מימין? בטח. כן, רואים טיפה קפיצה, כמו עמדה רגל אחת, יפה מאוד, ותרד בחזרה. זה הטווח הזה, שאני לא מצליח לשמור אותו. הבנתי, אוקיי, סבבה לגמרי. אז זה מה שראינו פה. ועכשיו עוד בדיקה אחת, אני רוצה בעצם שתעשה סקווט רגיל. אני יודע שאתה יודע, אתה מתאמן מעולה בקרוספיט. יפה מאוד. אין לי טווח יותר מדי נמוך, אבל בסדר. בסדר גמור. אם אפשר עוד אחד. בסדר גמור, נראה יופי, אתה לא מפצה מהרגל השנייה, נראה מעולה. נגיע לרגל האחת עם העלייה. כן, אפשר לראות טיפה קריסה קלה לבפנים, הגיוני בסך הכל בהתחשב לפתולוגיה. אבל נראה מעולה, אולי טיפה חולשה בכוח האקצנטרי, אבל בסך הכל נראה טוב מאוד. מעולה. אז זיו, אני רוצה בבקשה שתשב על המיטה. אוקיי, מעולה. אז עכשיו אנחנו נעשה בעצם גם בדיקת טווח וגם בדיקת כוח בעצם לברך. אז כמובן שנתחיל בישיבה, אף על פי שזה לא הסדר. אני בעצם לא רוצה לטרטר אותך, אז כל מה שיכול להיות בישיבה, נעשה בישיבה. מעולה, אז נתחיל בעצם עם הרגל הבריאה, רגל שמאל. אני רוצה בעצם שתיישר אותה עד כמה שאתה יכול. יפה מאוד, ותרפה. ועכשיו אני בעצם הולך למדוד לך את הטווח
לראות שהוא תקין. אז אני שם בעצם את הגוניו על הקונדייל הלטרלי של הפמור, הראש שלו בעצם, הנייחת מגיעה לצוואר הירך, והניידת לכיוון המלאולוסים של הטיביה. מעולה. אז תיישר בבקשה של הפיבולה, סליחה. יפה מאוד. זה נראה משהו כזה. מעולה, 180 on the spot. מדהים. אז עכשיו נעבור לרגל השנייה, אותו דבר בדיוק. נראה גם טווח מלא. אתה יכול להישאר פה עוד רגע? יפה מאוד, נמדוד. גם 180 בדיוק. איזה כיף. מעולה. עכשיו אנחנו נעשה בדיקת כוח שריר. מה זה אומר? שאנחנו עושים בדיוק את אותה תנועה, אבל הפעם אני בעצם נותן לך התנגדות. ואני רוצה לראות כמה חזק השריר שלך, הערכה גסה, זה מחולק מ-1 עד 5. אז עוד פעם תיישר את הרגל, כמעט עד הסוף. ועכשיו אני בעצם מנסה לדחוף את הרגל שלך כלפי מטה, ואתה בעצם מנסה ליישר את הברך, בסדר? אוקיי. בסדר גמור, ואל תיתן לי, תתנגד לי, עוד טיפה, יפה מאוד. אז עכשיו נעשה את זה עם הרגל הפגועה, רגל ימין, אותו דבר בדיוק, ואל תיתן לי. וואו. אוקיי. עכשיו, אוקיי, הצלחתי, כמו שראית, שזה פעם לא היה לי כל כך את הכוח, אבל פה הרגשתי, ממש בכל האזור הזה. הפנימי האחורי, אתה אומר בעצם. כן, זה כאילו, כל החלק הזה היה לי יותר מאתגר להחזיק את השריר עכשיו. הבנתי אותך. אוקיי, בסדר גמור. הגיוני, אפילו הייתה פגיעה. בדיוק, אז נותן לרגל ימין שלך כוח 4.5, כי אני מבין שאם הייתי ממשיך כבר, היה לך טיפה יותר קשה, רגל כוח 5. ואם אתה כבר בישיבה, אז אנחנו נעבור גם לבדיקה של מפרק מתחת, זאת אומרת לקרסול. אני אומר לך איזה תנועות לעשות, ואתה תעשה אותם, בסדר? עכשיו אנחנו נתחיל עם הרגל הבריאה, הרגל הפגועה, ועל כל אחת מהתנועות. אז אני רוצה בעצם שתעשה, זה נקרא דורסיפלקשן, שבעצם אתה מרים את גב כף הרגל לכיוון השוק. אוקיי, מרים. יפה מאוד, ותוריד. אותו דבר ברגל השנייה, נראה מעולה. ועכשיו הפוך, כלפי מטה. יפה מאוד, תרפה, וברגל ימין. איך מרגיש לך, בסדר? אוקיי, מעולה. אז עכשיו נמשיך לתנועה הבאה. כמובן תעצור אותי אם זה יותר מדי, כל לך מרגיש לך לא בנוחות. אני רוצה שבעצם, תנסה בעצם להזיז את אזור הזרת החוצה. ככה, בדיוק, תעשה את זה. יפה מאוד, תרפה, ועכשיו ברגל השנייה ותישאר שם. תעשה את זה, תישאר. יפה מאוד, איך מרגיש לך? בסדר? כן, זה באמת בסדר, כן. מעולה. עכשיו אתה עובר לבפנים, את הבוין בדיוק ככה, אז תישאר רגע. נראה מעולה. רגל שנייה, גם נראה מעולה. בסדר גמור. אוקיי. אז עכשיו אנחנו בעצם עוברים למנח של שכיבה. שוב, נסביר כדי לא לטרטר אותו, אז עשינו את כל מה שבישיבה באותה מנח, ועכשיו אנחנו עוברים לשכיבה. אז אנחנו נתחיל אותו דבר כמו שעשינו מקודם, עם התנועות רק לבדוק טווח, בסדר? אז אני רוצה להתחיל קודם כל עם הרגל הבריאה. אני רוצה בבקשה שתקפל את הברך עד כמה שאתה יכול. בסדר גמור, אוקיי. ותרפה. עכשיו אנחנו נעשה בדיוק את אותו הדבר. רק רגע, ועכשיו תעשה את זה עם רגל ימין. בסדר גמור. האמת שגם פה זה נראה שהטווח שלך זה לרגל שמאל, אז אתה יכול להוריד את הרגל, בוא נמדוד רק. בסדר גמור. אז עכשיו אני רוצה שתעשה, עוד פעם תכופף את רגל שמאל שלך עד כמה שאתה יכול. מעולה, אז אני בעצם מניח את המרכז של הגוניו על המלאולוס הלטרלי, ובעצם את הנייח אני מכוון לגרייט רטרוחנטר, ואת הניידת בעצם למלאולוס של הקרסול. מעולה, אז זה בעצם מביא אותנו אוקיי, בסדר גמור. ואתה יכול להוריד. ואותו דבר לצד שני. בדיוק, תישאר ככה. יפה, טווח תקין, טווח זהה, אתה יכול להוריד. שתיים בעצם מגיעים פה ל-110 מעלות. בסדר גמור. אז עכשיו אנחנו נעשה את מה שעשינו מקודם, שזה הבדיקת כוח. על אותו עיקרון בדיוק, אז אני רוצה שכמעט עד הסוף תקפל את הברך, ואני בעצם ייצור לך התנגדות, בסדר? אוקיי. אתה מוכן? אל תיתן לי להוריד אותך. אל תיתן לי. יפה מאוד. אמסטרינג מעולה. ועכשיו אותו דבר ברגל ימין, רגל הפגועה, אז טיפה תכפף את הברך,
ואל תיתן לי להוריד אותך, אל תיתן לי להוריד אותך, ותרפה. אוקיי? אבל הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה, רעידות, אבל האמת שהצלחת יפה מאוד. יש לך פה כוח 5 בעיניי, מעולה. אז עכשיו אנחנו, אם אנחנו כבר כאן, אז אני רוצה בעצם שתתהפך על הגב. כן. אם אתה כבר בשכיבה, ואנחנו בעצם נעשה, כמו שעשינו לקרסול, את הבדיקות של המפרק מתחת, נעשה את אותו דבר למפרק מעל, שזה בעצם של הירך. אז אני רוצה בעצם שתקפל את הירך כמה שאתה קרוב לבטן, כמה שאתה יכול, יפה מאוד. זה בידיים? לא, רק ככה, רק מה שאתה מסוגל, ותרפה. יפה מאוד, ועכשיו לרגל השנייה, ותכופף. יפה מאוד. אוקיי, נראה אותו הדבר. מעולה. אז עכשיו אנחנו נמשיך ל-adduction, שזה בעצם פתיחה של הרגל. אני אחזיק לך את העקב, ואני בעצם רוצה שתנסה לפתוח את הרגל אליי כמה שיותר. כמה שאתה יכול, כמה שאתה יכול, כמה שאתה יכול, וחזרה. מעולה, אוקיי. ואותו הדבר בנוגע לרגל השנייה. עד הסוף. אוקיי, סבבה. אז פה אני רואה שאתה טיפה בעצם מפצה, אתה עושה רוטציה לבפנים. מעולה. אז אנחנו בעצם עכשיו נמשיך עם הבדיקות של המפרק מעל. אז כמובן שנתחיל קודם כל מהרגל הבריאה. זהו, אני רוצה שתיקח את רגל ימין שלך, טיפה תפתח אותה לעד סוף המיטה, בדיוק, משהו כזה. ועכשיו עם רגל שמאל שלך, אני אקח אותה פסיבית לכאן, ואני רוצה שאתה תקרב אותה אל רגל ימין שלך. להתחיל? כן, כן. עד כמה שאתה יכול, יפה מאוד, נראה מעולה. ואותו דבר עם רגל ימין, אני רק אפתח קודם כל קצת את התנועה, ועכשיו תחזיר אותה עד כמה שאתה יכול. אוקיי, כן, יש פה טיפה יותר קושי, זה אתה יכול להרפות, אבל סך הכל נראה בסדר. מעולה, אז עכשיו אנחנו בעצם עוברים לרוטציה, הערך שלנו יכול להסתכל כלפי פנים וכלפי חוץ, internal ו-external rotation, ואני בעצם עושה את זה בצורה הזאת. אני בעצם מקפל לך את הברך בזמן שאתה בעצם עושה כיפוף של הערך.